חוק תקציב נוסף לשנת הכספים 2024, התשפ"ד 2024. משרד ירושלים בראשות השר מאיר פרוש זינק ל-68 מיליון. המשרד לשיתוף פעולה אזורי בראשות השר דודי אמסלם, 22 מיליון שקלים שהפכו ב-38 מיליון שקלים. מה הוא עושה בכלל עם הכסף הזה? קיבלת 25 מיליון. מה אתה עושה עם הכסף? אנחנו נצא במבצעי פרסום גדולים. 50 מיליון שקל גרעיני משימה, 53 מיליון שקל חטיבה להתיישבות, 34 אכיפה של רשויות בשטחי C, ו-68 מיליון שקל למנהלת זהות יהודית. הכי פשוט בעולם, שיקרו אותנו במצח נחושה. 5 מיליארד שקלים ב-2023-2024 שהלכו לכספים קואליציוניים, לכספים פוליטיים שלא קשורים ללחימה. 62 בעד, 55 נגד. אני קובע כי הצעת חוק תקציב נוסף לשנת הכספים 2024 התקבלה בקריאה השנייה והשלישית ותיכנס לספר החוקים.